אילו הייתם פוגשים את חברי להקת שלווה לפני שנה, לא בטוח שהם היו מצליחים לדמיין את כל מה שעבר עליהם מאז. כל החוויה שעברנו, זה נותן המון המון כוחות לכולנו, וזהו, זה מרגש. זה היה שנה אינטנסיבי, מאוד ארוך ומאוד מגבש גם. אם מישהו היה אומר לי שהיינו מגיעים לפה, ועוד בתקופת זמן כל כך קצרה יחסית, הייתי פשוט אומר לו, אחי, לך הביתה את השיקור. היום הם משיקים סינגל שני מקורי, רואה בך משהו טוב, ויוצאים לדרך בסיבוב הופעות ראשון. אני ושרה היינו מבואסות מהחיים. ובכינו כמו שתי מטורפות. היינו קצת עצובות. כן. ואז בעצם היא התחילה לנגן. ואני התחלתי לדבר את המילים. זה היה באמת להודד, כאילו, להתעודד כזה. שיר שלה, כאילו, תראי בעצמך משהו טוב. אני רואה בך משהו טוב. קליפ לשיר אפשר לקבל טעימה מהחוויות שעברו, מההשתתפות בתוכנית הכוכב הבא לאירוויזיון והפרישה המתוקשרת, עד להופעה הסנסציונית באירוויזיון ויציאתם לעולם הגדול. הכנסנו גם המון קטעים של מהלהקה בכלל, מתהליכים שעברנו בחול וממקומות אחרים שהיינו בהם. אלה בעולם זה מרגיע ש... שאמנו את העולמות שלנו, או לטוס, אוס לחול, זה נותן לנו כוח. בסיבוב ההופעות הקרוב, שיהיה פתוח לקהל הרחב, יופיעו חברי ההרכב עם השירים המקוריים שלהם, עם גרסאות כיסוי לשירים מוכרים בעברית ובאנגלית, וכמובן עם השיר A Million Dreams, שאיתו הופיעו בתחרות האירוויזיון השנה בתל אביב. זה מדהים שכאילו אנשים מבחוץ מגיעים בשביל לראות אותנו, כי אין פה הרי שום לא הכריחו אותם להגיע. אני מרגיש את זה, הם מכבדים אותי באהבה. מגלס אני אוהב לתופף, הם מאוד מאוד, האנשים האלה מכבדים אותי ואני מכבד אותם, ואני נותן להם תקווה ואני נותן להם שמחה. מה, עומר מאוד כפה, להופיע ולתופף. מה שמשמח אותי זה שאני רואה את יאיר אחרי ההופעה, אם בעבר אנשים טיפה היו זזים הצידה, פתאום מסתכלים על יאיר, ומסתכלים עליו ככוכב. יאיר, מה אתה? צלב. סלב. הלהקה פועלת תחת כנפיו של ארגון שלווה, הפעיל זה 30 שנה, ומטרתו להעניק לאנשים עם מוגבלויות טיפולים, לתמוך בבני משפחותיהם, ולקדם את שילובם בחברה. להצלחת הלהקה יש גם תפקיד חשוב בהפצת המסר שבו מאמינים בשלווה. הכל אפשרי. אבל אני חושבת שהשיא האמיתי זה אמא שבאה לנוחי הופעה ואומרת לנו ששינינו את הבית שלה, כי יש לה ילדים צריכים מיוחדים והאחים שלה מקבלים אותו יותר, שזה קרה, וזה ריגש אותי בטירוף כשהיא באה ואמרה לי את זה. ואני חושבת שזה הדבר שהכי נותן לנו כוח.